personally killed Palestinians? I have not killed. I have not killed Palestinians. You're complicit in the death of. Can I explain what I did in the army? Get the fuck out. No. You're not up for like any discussion. Racists go home. Racists go home. חשוב מאוד לחשוף את השקרים, את העלילות ובעצם את האנטישמיות שמופצת היום על ידי הצד האנטי-ישראלי, במיוחד בקמפוסים ובמיוחד בארצות הברית. Israel doesn't have an interest in any side winning. They just want the war to keep going so that people die. Like they imprison children, like, okay. like 8-year-olds and stuff, like it's pretty fucked up. Israel believed that Hamas kidnapped its 3 soldiers and because they kidnapped 3 soldiers, they raided all of the Palestinian villages and they ended up killing 504 children. It wasn't Hamas that kidnapped. That's what they found out later on. השנה החליט ארגון מילואימניקים בחזית לשלוח ישראלים להתעמת איתם, כאלו ששרתו בצה"ל, שעלו מצפון אמריקה וחזרו למקום שממנו באו כדי לעמוד נגד ההסתה והשקרים. מילואימניקים בחזית מביאים רוח חדשה, צעירה ולא מתנצלת לתוך ההסברה הישראלית. והעוצמה הגדולה של החבר'ה שלנו שנמצאים שם, זה האותנטיות שהם מביאים. זה אנשים שהולכים לקבל החלטות, כמו 5 שנים, 10 שנים, וחשוב מאוד שהם ידעו על מה הם מגבשים דעה. I killed Jesus? You're a Christ killer. Get out of here. You're an anti-Semite. You're an anti-Semite. And I'm not going to back down. Because everything I represent is freedom and peace. And you represent hate and terrorism. And stop trying to intimidate innocent students here. They did nothing wrong. You're targeting people and it's wrong. And it's disgusting. החבר'ה האנטי-ישראלים מקימים מחסום צה"לי, מחסום דמה צה"לי, וכאילו דוחפים בכוונה אישה בהיריון וילדים. ומעכבים בכוונה אזרחים חפים מפשע. הפעילים שלנו פשוט נעמדו שם, הרימו שלטים, ואמרו, זה הכל שקרים. אתה רוצה, תבוא ותשאל אותי, אני כאן. ומכיל של אנשים מגיע אליהם, ופשוט שאל שאלות. כשאתה עומד שם מול מישהו שאתה מדבר איתו, ואתה מתחיל לספר לו את הסיפור של החיים שלך, הוא ירצה לשאול יותר, הוא רוצה להתעניין יותר. אז כשהם באים ואומרים, רגע, אבל אני Students Justice from Palestine. זה אחד הארגונים החיוניים שיש בקמפוסים נגד מדינת ישראל. הוא אומר, רגע, אבל הם סיפרו לי דברים אחרים לגמרי ממה שאתה מספר לי. פה זה הצלחה. חשוב לנו שאנשים לא יתביישו בזהות היהודית שלהם. הם לא יתביישו בזה שהם תומכים בישראל. That's terrorism. That's supporting blowing up buses? Yeah, you're laughing. Blowing up restaurants, you're supporting that. Killing kids. Innocent kids, innocent civilians. אני מבקש להודות לכם על המאבק שלכם למען האמת. האמת על חיילי צה"ל, צבא ההגנה לישראל. אתם מ"פים, לוחמים, ואתם בצדק מזדעקים מהשקרים שנפוצים עלינו מצד הדיבה על חיילי צה"ל שנמצא באופן שמתרגל לגוף אני לא מכיר דרך אחרת להילחם נגד השקר מאשר לומר את האמת, וזה בדיוק מה שאתם עושים, ואתם רואים לכל תמיכה, לא רק שלנו, של כל אזרחי ישראל, של כל מי שמדינת ישראל וצבא ההגנה ישראל יקרים לנו.